ביבי יקר, ראש הממשלה שלנו, אני קורא לך, יאללה, תסיים כבר את המלחמה עם עזה. זה לא מלחמה של שנתיים, זה מלחמה של 2000 שנות גלות. עם ישראל תמיד נרדף, היה נרדף, נשחט, נאנסים, נרצחים, נשרפים, נהרגים, שוחטים, נאנסים, והעולם שותק. זה לא מלחמה של שנתיים, זה מלחמה של 2000 שנה. ביבי, תעשי טובה, תגמור את המלחמה הזאת טיק טק, השבוע הזה תן להם נוקאוט, תחזיר את החטופים ותן לעולם לנבוח ושיירה עוברת. מספיק. איך אנחנו אומרים בליל הסדר? הוא אומר לך בדמי החיי, הוא אומר לך בדמי החיי, עם ישראל תמיד נרדף ונרצח ורוצים אחרינו. אבל זה לא מלחמה של שנתיים, זה מלחמה של שנים. 2000 שנה עם ישראל נרדף. ברוך השם יש לנו את ישראל, מדינת ישראל, שכל העולם נבח, ינבחו כמו כלבים, אבל מה? תנו לה תמיד לברוח ושיירה עוברת. יאללה ביבי, תגמור את העבודה בעזה, תגמור, יאללה, שיהיה בשורות טובות, חודש אלול, חודש הרבים בסליחות. עם ישראל מנצח תמיד, עם ישראל חי, חי, חי.